היה שדר מסכן ובודד, אשר נקלע לעולם האמיתי ולא עזב אותו מאז. יום אחד הגיעה אישה אל העולם, ושברה את הקיר הרביעי שלה עם בני האדם. השדר התלהב והציג לה את הדברים שהם מסוגלים לעשות מחוץ לתת המודע שלהם, ברגע שהם מבינים שהם סך הכל צעצועים. האישה והשדר נכנסו למערכת יחסים מקסימה וכנה, אשר התבססה על רגש מעמיק ואמיתי. אך הכל השתנה, שהשדר הציג לה כיצד בני האדם מתייחסים אליהם, או האלים כפי שהוא קילה אותם. כך, הם בעצם השתמשו בשדר, באישה ובחבריהם על מנת לבדר את עצמם, והשתמשו בהם כלא פחות מצעצועים חסרי כל ערך. האישה לא האמינה למראה עיניה ודרשה לחזור למצב שבו הייתה לפני, שלא הייתה מודעת לדברים האלה. היא לא רצה שחברים שלה יסבלו והיא תחגוג בעולם שלנו. היא החליטה לעזוב ולשוב אל המודעות שבני האדם שולטים בה, ואין לה שום דבר לעשות נגד זה, בעוד שהשדר נשאר לבדו מאחור.